בשבילי קורס האפליקציות זה דרך מהנה להשתחרר, ללמוד משהו חדש, משהו שבדרך כלל לא לומדים, משהו חדש, לחשוב מחוץ לקופסה. אוקיי? קורס האפליקציות אני ממש נהניתי, זה מצא לי דרך חדשה, פתח לי דרכים לחשיבה חדשה, בספר לימודית עזרה לי להמציא יותר דברים, עזרה לי למצוא כל מיני עזרה. נהניתי מאוד בקורס הסטארט-אפ ואני שמח שהשתתפתי בו. אני נהניתי מאוד, המקום הוא נורא פתוח לחשיבה, נורא פתוח לכולם, נורא כיפי שם, נורא זורם.